ביום שבת רמי, סבא שלי, נרצח בממ"ד. סבתא שלי חנה נחטפה, ולדוד שלי אין לנו מידע לגביו. אני לא ישנה מאז 7 באוקטובר, מצער על אבא שלי, מדאגה מאוד גדולה על אמא שלי. אבל התעלומה הכי גדולה מבחינתנו זה אלעד. אלעד סיפר לנו שבקבוצה הודיעו להם שיש מחבלים בקיבוץ, והם התקנו בקבוצות כל פעם איפה הם נמצאים. יש יריות ליד המרפאה, יש יריות על החדר אוכל. התקשרתי אליו אחרי שהוא הפסיק לענות לנו בוואטסאפ. הוא אמר לי, קרמן, אני לא יכול לדבר איתך, יש לי מחבלים בבית. וניתק. ומאז לא שמעתי ממנו, ומאז לא התקבלו הודעות, ומאז אף אחד לא יודע להגיד לנו כלום על אלעד. זה אנשים שהם לא עשו רע לזבוב, זה האנשים הכי טובים בעולם, חנה ורמי ואלעד. חנה היא אחותי היחידה שיש לי, שתמיד דואגת לי, ואנחנו גדלנו בלי סבתות ובלי סבים. לא נשארו לנו משפחות, לא כלום, כי הם נשרפו כולם בשואה, ועכשיו אני מרגישה שאני עוברת שואה שנייה. סבתא שלי היא פשוט בן אדם זהב. כאילו, אני לא יכולה לדמיין את הרכיש הזה שהיא נמצאת שם. מעבר לזה שהיא לא בן אדם בריא, צורכת כדורים באופן קבוע, וגם נעזרת בהליכון, להסתובב במנהרות בעזה, לעשות את הדרך הזאת, לראות סרטון של הנחטפת שמרימים אותה לתוך אופנוע, זה תרחיש שאי אפשר בכלל לדמיין אותו. אנחנו מרגישים בסיוט. אני מתחננת, תחזירו אותם, אני מתחננת אליכם. אותי מדאגה. מקווים שיחזירו לנו אותם הביתה. אני מבקשת ומתחננת, תחזירו לנו את אמא שלי, חנה קציר, ואת אחי, אלעד קציר.